זוכרים שלפני כמה שנים ראש הממשלה הקודם, בנימין נתניהו, הבטיח שאנחנו נראה עשרות מיליארדי דולרים מההכנסות, מהגז, ולכן צריך להוציא אותו מהים וכל הדברים האלה? יופי. מנתונים שרשות המיסים פרסמה היום, התברר שבקרן המיוחדת שהייתה אמורה לקלוט את כל הרווחים האדירים של הגז, הצטברו במשך עשור שלם פחות ממיליארד שקל, והיא אפילו לא יכולה להתחיל לפעול. בואו נעשה בזה סדר שנייה. יצחק תשובה עושה מלא כסף מהגז. על הרווח שלו, המדינה לוקחת מס, היא לוקחת תמלוגים מהגז, ונוסף על כל אלה, היא לוקחת מס מיוחד. זה נקרא מס שישינסקי, והכסף הזה אמור להצטבר בקרן מיוחדת. אממה, כשחוקקו את החוק הזה, אמרו לתשובה, תקשיב, אנחנו ניתן לך קודם להרוויח, ואחרי זה להחזיר את כל ההשקעה, ואחרי זה להחזיר עוד קצת, ורק אחרי זה תתחיל לשלם עלינו מס. ולכן בינתיים מתברר שהכסף לא זורם לקופה. גם בגלל הצ'ופר הזה שנתנו לתשובה, גם בגלל שמחירי הגז בעולם יורדים, גם בגלל שכל התחזיות של המדינה היו ורודות מדי, וגם בגלל שכשמס הכנסה בא כבר לקחת את הכסף, כל עורכי הדין ורואי החשבון של תשובה אומרים, לא מגיע לכם כל כך הרבה, ומתחילים לריב על זה, וכל עוד הם רבים, הכסף לא נכנס לקופה. בקיצור, אתם זוכרים שכשחוקקו את החוק הזה, תשובה הלך בכל מקום, ובכה, ואמר, גונבים אותי, ושודדים אותי, ועוקצים אותי, ומשנים לי את החוקים? מה מסתבר עכשיו? מסתבר שתשובה עשה אחלה כסף, ועל הדרך תחמן את כל המדינה. היי, אתם על משחקי הכיס ואני שאול אמסטרדמסקי. הערב בתוכנית שלנו, שר האוצר אביגדור ליברמן דיבר היום על הערכת תוכנית תמ"א 38. ראשי הערים באזור המרכז ממש מתנגדים. ראש עיריית גבעתיים יהיה פה כדי להסביר למה התוכנית הזו לדעתו יוצרת כל כך הרבה מתיחות. אפליקציה חדשה מנסה לגרום לנו להשתמש בכל הלגו ששוכב לנו בבית, גם זה שהילדים כבר לא שיחקו בו שנים ואפילו איבדו את ההוראות. ניסינו אותה. וגם, אם היו אומרים לכם שבאמצעות בדיקת דם פשוטה אחת, תוכלו לדעת מתי תמותו, האם הייתם עושים את הבדיקה הזו? יכול להיות שהפנסיה שלכם תרצה לדעת את התשובה יותר מכם. אבל קודם, הנה חמישה דברים כלכליים שקרו היום, ורצינו לוודא שלא פספסתם. שיעור האבטלה במחצית הראשונה של יוני ירד מעט מאוד, ב0.4% בלבד. לפי נתונים שפרסמה היום הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שיעור האבטלה עמד באמצע יוני על 9.5%. במספרים זה אומר כמעט 400 אלף מובטלים. עכשיו, עיני כולם נשואות לנתונים הבאים, בשביל להבין האם סיום החל"ת בסוף חודש יוני הוריד את האבטלה משמעותית. שר האוצר אביגדור ליברמן רמז היום שככל הנראה לא יבטל את הפטור ממע"מ על קניות באינטרנט, לפחות לא עכשיו. בכנס רואי החשבון באילת, אמר ליברמן כי זה הזמן להתרכז בתקציבים להשקעות, למשל בהקמת מטרו בגוש דן, וכי ביטול הפטורים יחכה לסוף התקציב. זו אמירה קצת עמומה, אבל נראה שזו הדרך ששר האוצר לרדת מהעץ הזה. רשות המיסים השוויצרית הודיעה בסוף השבוע לעשרות אנשי עסקים ישראלים בכירים על כוונתה להעביר לרשות המיסים פה בישראל מידע על החשבונות, הנכסים והחברות שלהם במקלטי מס. כך פרסמו הבוקר עמיתינו בכלכליסט. חלק מבעלי ההון שרשות המיסים ביקשה עליהם מידע הם ראיה שטראוס, דורון אופר ולב לבייב. משרד התקשורת הטיל היום כנס על חברת הוט בסך 6 מיליון שקלים בגלל אי יישום של מדיניות השוק הסיטונאי. או במילים פשוטות, הוט הייתה אמורה לאפשר למתחרות שלה להשתמש בתשתית שלה, אבל היא דאגה שזה לא יקרה. בפועל החברה הערימה עליהם קשיים, וכך פגעה באפשרות ששוק תקשורת חופשי יותר. דואר ישראל פרסם היום את נתוני המחצית הראשונה של שנת 2021. לפי הנתונים, אחרי ירידה משמעותית בשנת הקורונה, מתחילת השנה חל גידול של 32% בהזמנות מחול, כ-25 מיליון חבילות, לעומת 19 מיליון חבילות בתקופה המקבילה בשנה שעברה. באיזה ערים הזמינו הכי הרבה? שיאניות ההזמנות ביחס לגודל האוכלוסייה הן עפולה וקריית אתא. שינוי של הרגע האחרון, הלילה יגיע חוק האזרחות או חוק איחוד המשפחות להצבעה במליאת הכנסת, ואיתו יגיע לסיוע המבחן הפוליטי הגדול הראשון של קואליציית בנט לפיד. בואו נגיד עכשיו שלום לכתבתנו בכנסת, יערה שפירה. ערב טוב יערה, מה צפוי לקרות הלילה?
שאלה יפה, בשביל זה אנחנו פה, בשביל לנסות לראות. תראה, בינתיים עדיין אין רוב לחוק הזה, והמגעים של הקואליציה, גם עם סיעת רע"מ וגם עם מרץ, נמשכים, בפרט עם רע"מ, כי ההנחה היא שאם מסגרו עם רע"מ, אז כל יתר הסיעות יתיישרו. זה שקד שעושה את זה מול מנסור עבאס, אלא שבתוך סיעת רע"מ יש כרגע שני חברי כנסת, בדיוק שוחחתי עם אחד מהם, שאומרים, אנחנו בכל מקרה נתנגד, גם ווליד טאהא וגם מאזן גנאים, כך שנראה שבכל מקרה תצטרך הקואליציה להיעזר באופוזיציה, לפחות בחלק מחברי האופוזיציה שימנעו. ברגע זה מתכנסת גם ישיבת סיעת הליכוד לדיון שני היום. בסופו צריכה להיות הצבעה שתכריע האם יתמכו או יתנגדו או יימנעו בחקיקה הזאת. ודילמה נוספת שעדיין יש לאופוזיציה היא האם להכריז על ההצבעה הזאת כהצבעת אי אמון. כשמצד אחד, לכאורה אם יש להם את הרוב הם יוכלו להפיל את הממשלה, ומצד שני, כנראה שסיעות כמו מרץ או אפילו רע"מ לא ירצו להתנגד לחוק אם זאת תהיה הצבעת אי אמון. אבל הם לא רוצים ללכת רחוק יוכלו... מדי, זה מה שאת אומרת. נכון, שלא בטעות לעזור לקואליציה דווקא בהכרזה הזאת. ולכן הדילמה אולי המעניינת ביותר כרגע היא דווקא הדילמה של האופוזיציה. אחרי ישיבת סיעת הליכוד תתכנס קצת יותר מאוחר עוד פגישה של ראשי סיעות האופוזיציה בשביל להחליט את ההחלטות הסופיות. בקיצור, הרבה מהות אין פה, בעיקר בפוליטיקה. יערה שפירה, תודה רבה שהתקנת אותנו על הסיפור הזה. משרד הבריאות פרסם ממש לפני זמן קצר שהיעילות של החיסון במניעת הדבקה בקורונה וגם בפיתוח מחלה עם תסמינים ירד ל-64%. לא מחלה קשה, מחלה בכלל. ברקע, מספר החולים הקשים עדיין עולה, וקבינט הקורונה צפוי להתכנס מחר. בואו נגיד עכשיו שלום לראש תחום הבריאות שלנו, קטי דור. קטי, בוא תעשי לנו סדר, כי אני מודה, המספרים האלה שאת חשפת אותם כבר אתמול, הם קצת מבהילים, אז בואי נבין מה הם אומרים, והאם הם משנים את הצורה שבה מערכת הבריאות מתייחסת בעצם להתפשטות של זן דלתא. אלה בהחלט נתונים מאוד משמעותיים שאנחנו פרסמנו אותם אתמול מפי חוקרי האוניברסיטה העברית, אבל אנחנו מכירים את הנתונים האלה גם מבריטניה. מכיוון שזן הדלתא הוא יותר חזק בהדבקה שלו, אז יש ירידה ביעילות החיסון במניעת הדבקה. אם חשבו שזה 95-96% בהתחלת כשהתחלנו את המגפה לפני כשהתחלנו את החיסונים לפני חצי שנה, אז הנה הם אומרים לנו היום במשרד הבריאות, אתמול בחוקרי האוניברסיטה העברית אמרו כ-70%, היום במשרד הבריאות אומרים לנו 64%. כלומר, היעילות יורדת ל-64%. גם אם אני מחוסן, יש לי יותר סיכוי להידבק. יש לך סיכוי של 36% שתידבק. אבל מה זה אומר לגבי המחלה עצמה? גם לגבי המחלה עצמה, אגב, גם לגבי תסמינים, הם מדברים על 64%. לגבי תחלואה קשה ואשפוזים, זה יורד מ-96% ל-93%, כי אנחנו הרי רואים, מבחינת התחלואה הקשה בבתי חולים, מחצית, לפחות מחצית מהמאושפזים הם מחוסנים, ולכן מה שזה אומר, זה שאומר שיש פחות יעילות של החיסון במניעת הדבקה קשה. אבל מבחינת הנתונים שלהם, זו ירידה קטנה יותר, מ-96%. אני שנייה כותר אותך, רק בשביל לעשות סדר עד כאן, זה אומר ש... גם אם אני מחוסן, יש לי יותר סיכוי לחלות, אבל הסיכוי שלי לחלות קשה ולהידרדר לאשפוז וכו', הוא עדיין סיכוי נמוך. מאוד מאוד קטן. יפה. עכשיו, נכון. מה זה אומר לגבי המדיניות? ולכן כדאי להתחסן. לגמרי. מה זה אומר לגבי המדיניות? זה אומר שיכול להיות שזה מה שגורם להתפשטות של זן הדלתא, למרות שיש כאן בסך הכל בישראל יותר מ-65% מהאוכלוסייה מחוסנת, ויותר מ-90% מהאוכלוסייה של בני ה-50 פלוס מחוסנים, ולכן בכל זאת יש כאן הדבקה נרחבת, ואולי גם תחלואה סמויה, ואולי גם, ויש עלייה גם במספר החולים הקשים. האם זה אומר שתהיינה פתאום מגבלות, שבתי הקולנוע ייסגרו, לא יודע מה, דברים מהסוג הזה? תראה, זה, על זה בדיוק ברגע זה, ממש עכשיו, יש דיון במשרד הבריאות בקרב הבכירים, כי זאת שאלה מאוד מאוד מורכבת. האם להרוס את הקיץ? האם באמת להיכנס לעניין של תו ירוק, ורק מחוסנים יכולים להיכנס, וילדים לא יכולים להיכנס לבתי מלון, ולבריכות, ולכל מיני מקום, ולבתי קולנוע, ולתיאטרון, או לחכות עוד כמה ימים, ולראות איך אנחנו מבחינת התחלואה. כי מבחינת, אנחנו מבחינת תחלואה מפושטת, אבל מבחינת תחלואה קשה, אנחנו עולים, אבל לא עולים מאוד. כלומר, אתה בשלושה נדבקים תחלואה, חולים קשים ליום, אז אולי אפשר כן לחיות עם זה. ואם יש בכלל, אנחנו לא רואים שיש תמותה, אז עדיין אולי אפשר לחיות עם זה בלי מגבלות של תו ירוק. ולכן, פה באמת השאלה הגדולה, ולכן הם עדיין לא החליטו. עדיין לא החליטו. יפה, לפעמים צריך לדעת האמת, שאנחנו פשוט עדיין לא יודעים. גם זו... נכון, זה ייקח בערך עוד שבוע, כדי לדעת בדיוק לאן לאן הגל הזה הולך. קטי דור, ראש תחום הבריאות שלנו, תודה רבה על הדברים האלה. תודה.
אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה ואחריה. החל"ת לצעירים נגמר, ולמרות הציפיות, לא כל הצעירים חזרו לעבודה. נדבר כאן עם מסעדן שעדיין מחפש עובדים. וגם, מה עושים עם כל הלגו שהצטבר בבית בלי הוראות הרכבה? אפליקציה חדשה מנסה לפתור את הבעיה הזו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות, עידן. קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. התחזית בחסות. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות, עידן. קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. הערב בתשע פמטה, סדרת מתח עם חן אמסלם, ומיד אחר כך החנות שיש בה הכל, סדרה מוזיקלית חד פעמית. יישובים כמו כרמיאל, כפר הורדים, עפולה, אתה רואה בהם הרבה יותר ערבים ממה שראית בעבר. יותר מקרע. השנאה תחזור. מעורבות. פרויקט מיוחד של רועי אטינגר ורן זינגר. השבוע בחדשות הערב בכאן 11. אני נראית בסדר? עד שתבוא הרוח. את בן אדם אמיץ וכנה. אני מאמינה שאת תצליחי. תקלף ממך קליפה. אני רוצה את העבודה, אני רוצה להצליח. אני צריכה בן אדם אחד שיאמין בי, וזה הכל. מהמם. תנו לעבוד, סדרה חדשה. בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות Westinghouse, מותג מעברי תקרה אמריקאי, כששקט פוגש עיצוב. Westinghouse, השקט שלכם. לשטוף ידיים זה פינוק. חדש, סדרת על סבון הידיים בניחוחות אהובים של פינוק. לשמיעה טבעית יותר, Reason One, מכשיר שמיעה מהפכני, מבית אודיומדיק. זה פתית. פתית צ'יפס מקמח ירקות וקטניות ופחות מ-100 קלוריות. שימו לב כל הטסים. גוברת הסכנה שהנכנסים לישראל, גם אם הם מחוסנים, יביאו איתם זנים חדשים, והדבר יגרום להתפרצות נרחבת בישראל. חייבים למנוע זאת. כל החוזרים לישראל, מחוסנים ומחלימים, עליכם לבצע בדיקת קורונה לפני העלייה למטוס, ובדיקה נוספת בנחיתה בישראל. שימו לב, מחויבים בבידוד כל מי שאינם מחוסנים או מחלימים, גם ילדים, וכל המגיעים ממדינות שאסור לטוס עליהן, גם אם הם מחוסנים או מחלימים. יוטלו כנסות גבוהים על חוזרים ממדינות אסורות וכן על הורים לילדים שהפרו את הבידוד. לשמור על ישראל, זאת האחריות של כולנו. חזרנו. אז החל"ת נגמר לצעירים, ולכאורה היינו צריכים לראות את הצעירים נוהרים בחזרה לעבודה. כעת יש מי שטוענים שזה ממש לא המצב, שהצעירים לא נוהרים חזרה. בואו נגיד עכשיו שלום ליאקי כביר, הוא יזם קולינרי ומסעדן. ערב טוב, יאקי. תודה שאתה מצטרף אלינו. לך יש שתי מסעדות, עוד אחת בהקמה. מה המצב אצלכם? כל העובדים חזרו? ממש ממש לא. קודם כל, העובדים הקודמים בכלל לא חזרו, כמעט יש תחלופה של 80% בעובדים חדשים. והמצב אצלנו בחירה. מחפשים עדיין עובדים, אנחנו משלמים על קידומים ועל כל מיני טריקים ושטיקים דיגיטליים והרבה תקציבים של כסף רק בשביל למשוך אפילו ולו רעיון אחד. אז אני צריך שתסביר לי קצת. הייתי ביום שישי בשוק, אצלנו בירושלים, וגם במקום שהלכתי לאכול בו, עוד היה כזה חצי סגור, ושאלתי אותו מה, העובדים לא באים, והוא כזה חצי זרק לי שלא. אני מנסה להבין, צעירים, זהו, אין יותר חל"ת. זאת אומרת, זה או לעבוד או אין כסף. מה, הם לא באים לעבוד? זה לא נשמע לי סביר. תראה, העניין הוא מאוד פשוט. בגלל שהמדינה נתנה לצעירים לשבת הרבה זמן בים, והם קיבלו כסף ישר לחשבון הבנק בלי לעשות כלום, ואם כבר חלק מהם עשו, אז הם התרגלו בעצם לעבודה שחורה.
והתרגלו לכסף שחור. עכשיו שעושים, שמגלמים את הכל ביחד, הם מגיעים לממוצעים של פר שעה להרבה כסף. אז איכשהו הצעירים שמגיעים לרעיונות עבודה, זה פשוט מדהים, הם מנצלים את סך הביקושים המטורף שיש בשוק, ויושבים, ובלי להתבייש, מבקשים 50 או 60 שקלים לשעה נטו, כבר לא מדברים בסוגי ברוטו, מה שנקרא ביד, ועם כל התחום, עם כל הסוציאלי והכל מסביב. אנחנו בתור מסעדנים, ה-Labor Cost כבר ממזמן, לא כמו הדבר הרגיל שהקמנו לפני הקורונה, שעושים תוכניות עסקיות. שכמה אגב, כמה זה היה? זאת אומרת, כמה אתה מציע לשעה? מה שאני מציע לשעה, עם כל התנאים הסוציאליים, שישי, שבת, שעות נוספות והכל, 40 שח ברוטו לשעה. לפעמים יש טבחים ממש טובים, או ברמנים טובים, או מערכות טובות, שמגיעות אפילו ל-42 ועד 45 שח לשעה ברוטו. רק שבגלל הביקושים, הצעירים פשוט לא מבינים יותר מה זה ברוטו. לא, אבל רגע, שנייה, יקי, אולי, אתה יודע, אולי נפתחה להם העין השלישית בקורונה, והם אומרים, בוא נע, מלצרות, זה עבודה קשה בסופו של דבר, כל הערב, כל הלילה על הרגליים. אולי צריך לשלם להם יותר, אולי זו תמונת המצב פשוט. תראה, עד 8 שעות זה שכר מעולה, כי אם בן אדם עובד 186 שעות לפי המשרה המלאה, כפול 43, 42 שקלים לשעה, תעשה את החשבון לבד, הם מקבלים כבר כמעט איזה 7.5 אלף לפני שעות נוספות. מי שמצליח לעבוד 210, 220 שעות בקלות, כי הם אנשים צעירים פר 25 ימים, מגיעה בקלות ל-10,000 שקל, אז אני לא יודע... בואי, יקי, א', 200 שעות זה המון שעות עבודה, וזה עבודה קשה, ו-10,000 שקל בחודש, אתה יודע, בפרט, באזור המרכז, אחד שמחירי השכירות והכל נורא נורא גבוהים, והכל מתייקר עכשיו, זה לא שכר שאתה נהיה עשיר ממנו. חס וחלילה. קודם כל, הצעירים שלנו, אל תשכח שזה לא העבודה הבוטם ליין שלהם. רובם סטודנטים שהם מחפשים את העתיד שלהם על ידי למידה באוניברסיטה. עכשיו, הם בדרך כלל 3 אנשים, או 4 אנשים, או זוג, מזכירים דירות ביחד. עולה להם בסביבות ה-2,000 שקל לאדם, עוד 1,000 שקל נסיעות ועינוגים. אל תשכח שמי שעובד במסעדה מקבל פעמיים צ'ופר. הוא אוכל במסעדה, הוא מבלה במסעדה, יש לו הנחה במסעדה מתי שהוא בא עם חברים. ובעצם, בסופו של דבר, הכל אין-האוס. אז, להתאשר או לא להתאשר, אף אחד לא מחפש פה. אם זה היה עבודה פר אקסלוסיב, כלהיות שף או סו שף, או להיות רב מלצרים כמו בחול, זה שונה לגמרי. תשמע, יכול להיות שפשוט אנחנו מגיעים לאיזשהו... בסוף זה צו וביקוש, כמו שאמרת, הם מנצלים את הביקושים, וזה כמו שאנחנו רואים את המחירים במלונות באילת מתייקרים, ואיסרוטל אומר לי, תשמע, זה הביקוש. יכול להיות שאתם פשוט צריכים לשלם יותר. אתה רואה מסעדנים אחרים משלמים יותר, או שיש איזשהו פתרון אחר? א', אני רואה מסעדנים אחרים שמנסים לשלם יותר, ויש כאלה שלא מדברים על זה, אבל יכול להיות שהם עוברים על החוק ומנסים לעשות מה שנקרא מתחת לשולחן. לא, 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 מה זה אומר? שזה לא... רגילים, יש הרבה שרגילים לעבוד איכשהו בשחור, אתה יודע, אני לא יודע איך זה עובד בשווקים ובכולי. מי שעובד 100% לבן ורוצה לישון בשקט, אז באמת שבאים אליי עם הביקוש הזה של 60 שקל או 50 שקל נטו לשעה, אני נאלץ לסרב, כי זה בלתי אפשרי בגילום עלות המעביד, ואני מנסה, כרגע סרפינה, שזה מסעדה בינלאומית שהבאנו מניו יורק, כרגע סגורה צהריים בגלל שאין כוח אדם, גם אחרי החלט. מה יקרה מפה? מה עושים מכאן? מה יקרה מפה? אני אגיד לך מה יקרה מפה. בגלל הצעירים האלה, ובגלל כל אלה שבאים ובעצם מנצלים את הביקוש, יכול להיות שתהיה בסופו של דבר אולי עליית מחירים. ובסוף גם הם נדפקים, כי הם יוצאים למסעדות אחרות עם החברים שלהם, ובסופו של דבר הם ישלמו על שניצל 100 שקל, או על סלט 70 או 80 שקלים, והכל נובע מהגלגל הזה, האגואיסטי הזה של... שלא חוזרים למה שהיה לפני הקורונה, טרום קורונה. אז בסוף זה ילך לצרכן, והצרכן בסוף זה קל העובדים. אגב, זה מצחיק. את המחירים אנחנו כבר ראינו, את המסעדנים מעלים מחירים, יש אפילו בדיקה של רשות התחרות אם היה שם תאום או לא. יכול להיות שאנשים פשוט החליטו לוותר על אוכל בחוץ, גם זו אופציה. א', אני חושב שזה לאו דווקא האוכל בחוץ או לא בחוץ. הכל עולה, גם האנרגיה עולה וגם כל מה שמיובא עולה, אז גם בבית יעלה לך יותר. זה גלובלי, הרי שאם המשק העולמי לא עבד שנה, ויש מפעלים גדולים בסין, סלש טורקיה, סלש סינגפור וכולי, לא עבדו 4-5 חודשים, תרצה או לא תרצה, השינוע יותר יקר, ההפצה יותר יקרה, הכל יקר, זה בעצם ביקוש והיצע, אז בסוף הכל יקר, אבל אני משתדל בכוח לנסות לעלות, לא לעלות, כי אני באמת רוצה לחזור לגלגל, אבל בינתיים אנחנו משלמים מאוד יקר. יקי כביר, אני מציע שנזמין אותך עוד איזה כמה שבועות לראות אם העניין הזה השתנה, נפטר. הלוואי.
הלוואי, הלוואי שרשות המיסים, לאו דווקא רשות המיסים, אבל הלוואי ששר האוצר החדש, ויש שר האוצר חדש, ויש ממשלה חדשה, תהיה באמת... זה נראה לי יותר בעיה של השוק ופחות בעיה של הממשלה, אבל אנחנו בואו נדבר עוד כמה שבועות. יקי כביר, אנחנו ניפרד בשלב הזה, יזם ומסעדן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך ושיהיה אחלה ערב. לפעמים רגולטורים מוצאים כל מיני הודעות תחת כל מיני כותרות שבני אנוש לא מסוגלים להבין, וזה חבל, כי מאחורי הכותרות האלה מסתתרים לפעמים סיפורים ממש טובים שנוגעים לחיים של כולן. אתמול הגיע התור של רשות ניירות ערך לעשות את זה, לא באמת, תראו את הכותרת הזו, איך אפשר להבין מה כתוב בו. אז הנה הסיפור שמאחורי הכותרת הזו. כל חודש חלק מהמשכורת שלכם יורד לכם מהתלוש והולך לגופי הפנסיה שלכם. האנשים שמנהלים לכם את הפנסיה לוקחים את הכסף הזה ומשקיעים אותו בבורסה בשביל לעשות ממנו יותר כסף, בשביל שבגיל הפרישה תהיה לכם פנסיה נורמלית. נשאלת השאלה, במה הם משקיעים? אז בגדול התשובה היא בכל מה שזז, אבל זה רק בגדול, כי בקטן, איך בוחרים בדיוק באיזה חברות להשקיע? איך יודעים איזה חברות הן חברות שכדאי להשקיע בהן ובאיזה חברות לא? אז גופי הפנסיה מחזיקים אנליסטים, שזה התפקיד שלהם, ללמוד לעומק את כל החברות שנסחרות בבורסה ולהמליץ למנהלי השקעות באיזה מהן להשקיע. אבל מה לגבי חברות שעוד לא נסחרות בבורסה ורק עכשיו נכנסות אליה? כל מיני חברות חדשות שמוכרות כל מיני חלומות בלי מספרים ודוחות כספיים, איך אפשר לדעת אם להשקיע בהן או לא? או, זו שאלה מצוינת. זה בדיוק גם מה ששאלה רשות ניירות ערך, אחרי שגילתה שגופי הפנסיה שלנו משקיעים את הכסף שלנו בחברות שהם לא יודעים עליהן דבר. כשחברה עומדת להיכנס לבורסה, היא חייבת לפרסם תשקיף. תשקיף הוא מסמך שכשמו כן הוא, הוא משקף את כל המידע שצריך לדעת על החברה. אבל, מסתבר שבשנתיים האחרונות, בעיקר בשנה האחרונה, גופי הפנסיה שלנו משקיעים את הכסף שלנו בלי לקרוא תשקיפים, כלומר, בלי לדעת במה הם משקיעים. זה בדיוק מה שגילתה רשות ניירות ערך כשהיא בדקה 29 הנפקות בבורסה של חברות שונות שנערכו בשנתיים האחרונות. זה מדהים, לא? שגופי הפנסיה משקיעים את הכסף שלנו בחברות שהם לא יודעים עליהן כלום או לא יודעים מספיק, רק אם פוחדים שהמתחרים שלהם, גופי הפנסיה האחרים, יעשו את זה לפניהם אם הם לא יספיקו לעשות את זה. בכל אופן, עכשיו רשות ניירות ערך עוצרת את זה. מעכשיו, גופי הפנסיה שלנו לא יוכלו יותר לעשות את זה, אלא יהיו חייבים לחכות 10 ימים מפרסום התשקיף, ועד שיקבלו החלטה אם להשקיע או לא. קצת לחשוב על המספרים. אני חייב להגיד שדי מדהים שממש היו צריכים לתת להם הוראה כזו, אבל מסתבר שזה המצב. זהו, עכשיו גם אתם יודעים. שר האוצר ליברמן הבטיח היום להאריך את תוכנית תמ"א 38 בשנתיים. מי שממש לא מרוצים מהצהרת הכוונות הזאת, הם ראשי ערים באזור המרכז, שגם ככה יצאו למלחמה נגד התוכנית הזאת. בואו נגיד עכשיו ערב טוב לרן קוניק, ראש עיריית גבעתיים, ואחד המתנגדים לתמ"א 38. ערב טוב, ראש העיר. ערב מצוין. מה הבעיה? למה אתם נגד? אנחנו נגד כי התוכנית הזאת היא תוכנית שנכשלה כישלון חרוץ, היא לא מתאימה לאזורים מסוימים במדינת ישראל, למשל גוש דן. זו תוכנית שהיא הכל חוץ מתכנון נכון, חוץ מראייה ארוכת טווח, חוץ מהתחשבות. אבל למה? תסביר לי למה. כי מה זה תמ"א 38? אתה הורס בניין שיש בו היום לצורך העניין 6 דירות, ובונה בדיוק במקום שבו הוא עמד בניין חדש עם נניח 15 או אפילו 18 דירות, כדי שזה יהיה כלכלי ליזם לבנות, וכדי שהדייר הקיים יוכל לקבל דירה חדשה בחינם מבלי שהוא צריך להשקיע. מה הבעיה? המדינה רוצה להגדיל את הצעדים עוד. כן. זה אומר בעצם שבערים כמו גבעתיים, רמת גן וכולי, שאין להם שטחים פנויים יותר, מוסיפים עוד תושבים, עוד מכוניות, עוד ילדים, עוד כלבים, עוד הכל. אבל יש ביקוש, יש ביקוש, רן, מה אתה עושה עם זה? יש ביקוש. אין לך אבל פתרון, שאול, לתשתיות ולמבנה הציבור והחינוך. בדירות החדשות יבואו לגור ילדים, מבוגרים. אתה צריך בתי ספר, אתה צריך גני ילדים, אתה צריך מועדוני גמלאים. כן. מה עם כל נושא התחבורה? מה עם הביוב והמים? היום כבר בערים שלנו הביוב והמים, הביוב קורס ואין כבר יכולת לא, לספק סבבה, מים אנחנו, לדרים אני, הקיימים. אני לא חלוק עליך, אנחנו חושבים אותו דבר, אבל מה האלטרנטיבה? יש ביקוש... אתה יודע, אתה צריך להיות שמח. אנשים רוצים לבוא, לגור בגבעתיים. בכל מקרה אתה תגדיל את מספר התושבים והתשתיות לא יגדלו. אז מה עושים? אין לי בעיה עם הגדלת מספר התושבים. בסוף מספר התושבים במדינת ישראל יגדל, ובהתאמה גם בגבעתיים. השאלה מה יישאר בינתיים מהעיר, כי בסוף כשאתה מוסיף תושבים ולא דואג להם לתשתיות,
אז גם העיר נחרבת וגם ערך הדירות יורד וגם תושבים כבר לא ירצו לגור בעיר הזו. האלטרנטיבה היא לבנות בצורה חכמה, בתכנון נכון, בצורה של מתחמים, כן. כדי לייצר שטח, כי ברגע שאתה בונה בצורה של מתחמים אתה מייצר שטח. אתה לוקח 10 בניינים, כן. במקום שכל אחד יערוס את עצמו ויבנה במקומו בניין חדש, אתה מחבר בין 10 בניינים האלה, את הדיירים של כל 10 בניינים אתה מכניס במרכאות בשניים או שלושה בניינים מן הסתם יותר גבוהים, ואין מה לעשות, כל מדינת ישראל, בטח במטרופולין גוש דן, תעלה בעוד 20-30 שנה לגובה, ובדרך הזו אתה מייצר שטח, אתה פשוט בונה מחדש את המתחם הזה, אתה יכול להרחיב את הכביש, לסלול שבילי אופניים, מפנה שטח לבתי ספר, גני ילדים, גינות ירוקות וכדומה. אין דרך אחרת להוסיף תושבים לעיר נטולת שטחים וצפופה ממילא, מבלי שאתה מפנה שטחים ליצירת מבנה ציבור וחינוך. אז תשמע, מה שבעצם אתה אומר, עזבו, תזנחו את התמ"א 38, בואו תעשו תוכניות של התחדשות עירונית, בסדר? פינוי, בינוי וכו'. הממשלה בעד, ליברמן אומר מעצמו, תקשיבו, אני מכיר בזה שתמ"א 38 זו תוכנית עם בעיות, אבל אני צריך תוכנית שקיימת כאן ועכשיו, בשביל להעלות את מספר יחידות דיור, ובמקביל אנחנו נקדם את ההתחדשות העירונית. מה לא נכון בזה? זה לא אנשי לא נכון. יש תוכניות ועכשיו, גם לגבעתיים יש תוכנית מיתר. הממשלה צריכה קודם כל להכריז על מצב חירום בנושא הבנייה ותוספת היחידות דיור. מה שלא קרה עד היום. זה מזמן היה צריך לעשות לגמרי. הכרזה, כן. ועכשיו להודד, יש פה שלושה שחקנים מרכזיים במשחק הזה. בעלי הדירות, היזמים, הקבלנים והעיריות. מי שחושב שהוא יכול לבנות בלי העיריות, בלי ראשי העיריות, הוא טועה, לא יוכלו ללכת מעל הראש שלנו. למרות שהיום בגץ די אמר שכן יוכלו ללכת מעל הראש שלכם, כי הוא אמר שהעיריות לא יכולות יותר להתנגד, אם אני מבין נכון את פסק הדין. זה לא מדויק, זה לא מדויק. מה שקרה זה שרמת גן פשוט הודיע שהיא מקפיאה את התמ"א בלי שהיא עשתה תוכנית ספציפית. אנחנו הקדמנו את רמת גן וגם ערים אחרות, לנו כבר יש תוכנית. אגב, בתוכנית שלנו כן אפשר לעשות באזורים מסוימים תמ"א 38, אבל הדגש הוא על מתחמים. המדינה צריכה לדאוג ששלושת השחקנים במשחק הזה יהיו להם תמריצים ורצון ומוטיבציה, ובפרט העיריות וראשי הערים. צריך לתת כסף לתשתיות, צריך לייצר מסלולים ירוקים, ההפך, צריך לתת לנו סמכויות. ראשי הערים רוצים לבנות, תפסיקו עם הקשקוש הזה שראשי הערים לא רוצים תושבים ולא רוצים לבנות, הם רק רוצים לעשות את זה בצורה נכונה. צריך לפתור את נושא תמעיל הארנונה, כי מה שקורה היום, למה ראשי הערים מעדיפים מגדלי משרדים ולא דירות? כי תמעיל תמיל הארנונה הדפוק במדינת ישראל, סליחה על הביטוי, הוא כזה שכל דירה שמתווספת לעיר מגדילה את הגירעון, זאת אומרת, היא הפסדית. אגב, לו משרד הפנים היה מחליט שהוא הולך על רפורמה מטורפת בארנונה ונותן להרים, לרשויות, לקבוע מה הארנונה, אתה היית מעלה מאוד את הארנונה למגורים? אני לא הייתי מעלה או מוריד, אני הייתי עושה אותה כמו שזה קיים בהרבה מקומות אחרים בעולם, לפי שווי הנכס, לפי מדדים שהם באמת תואמים גם למצב הסוציו-אקונומי של אותו בן אדם, או לשווי של הנכס שלו. היום למשל בגבעתיים, הארנונה היא זהה בכל מקום, ולא בטוח, בכל אזור, זה לא בטוח שזה נכון. תגיד, אחרי שהיית עושה צעד כזה שבאמת, נגיד, זה המצב בארצות הברית, אתה חושב שהיית נבחר מחדש? אני לא יודע, אני מקווה שכן, אני יכול להגיד לך שהגישה שלי, ואני חושב שזאת הגישה הנכונה, היא לא לחשוב כל הזמן על להיבחר מחדש או לא. אני עשיתי הרבה תהליכים מאוד קשים, כבר בשנה, שנתיים הראשונות שלי בתפקיד, ולראיה, לא התמודדו גם מולי. זה לא קשור, הציבור בסוף מעריך, ראשי הערים שעושים, שיש להם ראייה ארוכת טווח, שהם מנהיגים אמיתיים, אם השיקול שלי היה או שלנו רק להיבחר, העצה שלי למי שרוצה רק להיבחר זה לא לעשות שום דבר, כי כשאתה לא עושה שום דבר אתה לא מרגיז אף אחד, אבל ככה זה גם נראה. רן קוניק, ראש עיריית גבעתיים, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך. כשהבן הבכור שלנו היה קטן יותר, בשלב מסוים קנינו לו לגו, ואז עוד לגו, ואז נולד עוד ילד, ואיכשהו נהיה עוד לגו, ועכשיו הם כבר גדולים, לא משחקים בלגו, רק תקועים במסך כל הים, ואנחנו תקועים עם הלגו. מה עושים עם כל הלגו הזה? הנה רעיון. שלום, מה ירחתי? שלום, שאול. מה אנחנו הולכים לעשות היום? היום אנחנו עושים משהו שמעולם לא נעשה בתוכנית, לדעתי. אייטם רציני על הרכבת לגו. יאללה. יש לך לגו בבית? שעריות כאלה? כמויות מטורפות של לגו שקשה לי לתאר בכלל. אז יש אפליקציה חדשה שקוראים לה בריקיט. בריקיט? כן, והיא זמינה עכשיו רק באייפונים בינתיים, אבל מה שהיא עושה היא לוקחת את כל החתיכות לגו השעריות שלך מהבית, ומלמדת אותך לבנות איתם דברים חדשים לגמרי. זה לא נשמע סביר. זה לא סביר. וזה גם אפליקציה שבאמת עובדת כמו קסם בתוך שניות, נותנת לך גם את רשימת ההצעות וגם את הוראות ההפעלה. במקרה... הכינותי מראש. הבאתי מלא לגו.
אוקיי, אז עכשיו, אחרי שפיזרנו את החלקים, מה אנחנו עושים? לקחנו את הטלפון ואנחנו הולכים לצלם ולסרוק בעצם את כל החלקים, ועכשיו מה שזה עושה, זה סורק לך את כולם. יואו! ככה, את כל הלגו, וזה נותן לך, הנה, 23 רעיונות מתוך 420 חלקים. זה מטורף. אז בואו ננסה לראות עכשיו מה הרעיונות שהוא מציע לנו. יש לנו לוויתן, יש לנו בית עם אננס. כן. אתה רוצה לבחור אחד? פיל, פיל. פיל, אוקיי. אז הנה, מה שאתה מקבל כאן זה פשוט הוראות הפעלה לפי הספר, בדיוק מה שאתה צריך לעשות. ואז אתה אומר, אבל רגע, עם איזה כלים אני משתמש, איזה... איך אני יודע איפה החלקים? איך אתה מוצא? לוחץ על החלק, וזה מראה לך בדיוק איפה החלק הזה נמצא. מדהים. מה שהאפליקציה הזאת גרמה לי להבין, זה שיש לי בבית כמויות מטורפות של לגו. לכולנו. אז האפליקציה הזאת עזרה לי להבין שעכשיו אני יכול לעשות שימוש חוזר בלגו הזה. נכון, אבל במידה מסוימת, בסוף, גם האפליקציה הזאת כנראה יימאס לנו. יעבור שבוע, בסדר, זורקים לפח, בונים, מרכיבים, ושוב ישבו לך בקופסה הזאת שלך מלא חתיכות לגו שהן פשוט נשארות אותו דבר. וזה הדבר האמיתי שהאפליקציה הזאת גרמה לי להבין, שאני מלכתחילה לא צריך להגיע לכמות המטורפת הזאת של לגו בבית. אני צריך לצרוך פחות. ואם כבר יש לי את כל הדבר הזה ואין לי שימוש בו, אז אולי לתרום אותו. או לעשות מסיבת הרכבת לגו חדשה עם האפליקציה הזאת, עם כל השכנים שלך, ואז גם להחליף אותם תוך כדי. זה קונספט. בבקשה. אז החל"ת הסתיים לאלו שנמצאים מתחת לגיל 45, ומי שמבוגרים יותר זכו לעוד תקופת חסד קצרה. אבל מסתבר שלא מעט מעסיקים ניצלו את הקורונה כדי להצעיר את כוח האדם שלהם, ולעובדים המבוגרים יותר זו חתיכת בעיה. בואו נגיד עכשיו שלום לדוקטור גילי תמיר, מגישת זה מגיע לכם בכאן רשת ב'. גילי, תעשי לנו סדר בהתחלה במה מגיע לנו בעניין החל"ת. קודם כל, לא מגיע לנו להישאר בחל"ת לנצח, וגם אי אפשר להשאיר אותנו בחל"ת לנצח. רוב העובדים לא יודעים, אבל היכולת שלי להוציא אותך לחל"ת, שאול, תלויה בהסכמה שלך. כלומר, בשנייה שאמרת, אני לא רוצה להיות יותר והודעת למעסיק, המעסיק חייב להחזיר אותך לעבודה, אם הוא לא רוצה, יועיל ויפטר אותך. אבל לכן נורא נורא חשוב. מסתבר, הגיעו לנו המון פניות לתוכנית שאול של אנשים שנתקעו בחל"ת, בלי לדעת אפילו למה. המעסיק לא עונה, המעסיק לא אומר עד מתי החל"ת, המעסיק מחויב לעדכן. כשהוא מעריך את החלק. כלומר, המעסיק, אם הוא רוצה לפטר אותי, הוא צריך קודם כל להחזיר אותי, ואז הוא צריך לתת לי את ההודעה המוקדמת, נגיד חודש או מה שזה לא יהיה, לעשות לשימוע, כל הסיפור. הוא צריך לעשות הכל וגם להסביר למה הוא מפטר אותי, הרי אני לא יכולה לפטר סתם בן אדם. אבל מה שקורה, מסתבר, שלא מעט אנשים, בעיקר בגילאי 50 פלוס, ראינו הרבה מאוד פניות שהגיעו בגילאי 60, שהמעסיקים שלהם החליטו קצת, איך נאמר, להצעיר את העסק. פתאום הם בחל"ת, אבל כל האחרים חזרו. יפה. אז מה אותם עובדים שמגלים שמישהו בעצם כבר עובד בעבודה שלהם, מה הם יכולים לעשות? קודם כל צריך לומר ש... הם צריכים לדרוש לחזור לעבודתם או לעבודה אחרת עם תנאים זהים ושכר זהה. Okay. אם המעסיק לא רוצה להחזיר אותם, והם רואים שכבר החזירו את כל האחרים והם עדיין בחל"ת, להוציא מכתב, לעשות את הדברים בכתב ולהגיד, אני מבקש לחזור לעבודתי מיידית. Okay. הפניות שמגיעות אלינו שאול אומרות שהמעסיק אומר להם, חביבי, אתה לא רוצה להישאר בחל"ת? תתפטר. אין כזה דבר, אוקיי? אם המעסיק לא מפטר אותי ולא מחזיר אותי מחל"ת, הוא בעצם מפטר אותי, כי הרי אמרנו שהחל"ת הוא בהסכמה, כך שאם אני לא מסכימה, הוא חייב להתחיל לפטר אותי. הפסיקה היום עוד לא לגמרי ידעה איך להתמודד עם זה, אבל כל עורכי הדין אומרים באופן חד משמעי שזה התפטרות בדין מפוטר. אוקיי, אז עובדים או עובדות, שזה המצב שלהם, גם לא מחזירים אותם מחל"ת וגם לא מוכנים לפטר אותם, מה הם יכולים לעשות? הם צריכים להגיד לו, אדוני, אני רואה בזה התפטרות בדין מפוטר, אני מבקש מהיום שהודעתי לך, תשלם לי עבור הימים שבהם הייתי אמור להיות עובד, אני מבקש ממך לשלם לי את כל הזכויות שמגיעות לי, פיצויים, פדיון ימי חופשה, הודעה מוקדמת מראש וכולי, וביטוח לאומי אגב. עצמו מכיר בזה כפיתורים ונותן להם אבטלה מאחד באותו חודש שבו הם... אוקיי, אבל זה החלק הקל. לריב עם המעסיק זה קשה. בטח לאנשים בגיל מבוגר, אף אחד לא סס לריב עם המעסיק שלו, גם אם זה ריב על הפיתורים, מי יכול לעזור? אז פה רוצה לספר לך שאת רוב המקרים שאנחנו קיבלנו, הפנינו לשיל, שירות ייעוץ לאזרח, שהוא שירות שניתן על ידי מתנדבים באמצעות משרד הרווחה, 83 רשויות מקומיות, עורכי דין בפנסיה, כותבים עבורם את המכתבים, בדקו שגם חסכו עבורם את כל כספי הפנסיה שהיו צריכים לחסוך, ואז שלחו מכתב למעסיק, שמבחינתם זו התפטרות בדין מפוטר, דאגו להם לכל הזכויות, וכל זה שאול ללא עלות. מדהים. זאת אומרת, עובדים ועובדות שצופים בנו ונמצאים במצב הזה, יכולים לעזר בשיל. יכולים לעזר בנו, אנחנו נשמח לסייע. יכולים גם לעזר בך, בתוכנית שלך בכאן רשת ב'. לגמרי. דוקטור גילי תמיר, תודה רבה על הפינה הזאת. תודה רבה. אחת השאלות הכי גדולות שמעסיקות אותנו היא, מתי נמות?
זה גם אתם, נכון? זה לא רק אני. קבוצת מדענים מאיסלנד פיתחה מודל חדש שמצליח לחזות את תוחלת החיים שלכם באמצעות דגימות דם. והדבר המפתיע, זה מסתבר יותר מדויק מכל הערכה אחרת. על בדיקת הדם שתספר לנו מתי נמות בכתבה של מאיה רחלי. תחשבו טוב טוב לפני שתענו. האם תרצו לדעת בדיוק עוד כמה זמן נשאר לכם לחיות? כי יש דרך לגלות. Þetta spáir fyrir hvað mikið eftir af lífi fólks án þess að maður gerir nokkuð skapaða hlut við því ástandi sem það er í. באיסלנד הרחוקה פיתחה קבוצת מדענים מודל חדש לתחזית תוחלת החיים. הוא מתבסס על דגימות מהדם שלנו ונחשב למדויק הרבה יותר מאשר התחזיות הקודמות שהתבססו על ניתוח של גורמי סיכון או הכוונה מלמעלה. זה דרך כי חוקסה שם קריסטל קולה, ורמתי את יפרי שמתת מספר קונולנצינס, סיירם סוו, ורמתי את סטיליה כבדה אופליסינגר מהו פאוטור, út af því að mæla 5000 prótín í blóði mjög stórs hóks af fólki. החלבונים בדם שלנו הם כדור הבדולח, ובאמצעות ניתוח 23,000 דגימות דם, קבעו המדענים מה הסיכוי של הנבדקים בני 60 עד 80 למות בעשור הקרוב. Fyrir mínum augum þá lítur þetta svolítið ókvetjandi út. Þetta er svolítið Orwellian. Að geta spáð fyrir leitt líkum að hversu lengi fólk komið til með að lífa. להבין מתי בדיוק נמות זה חשוב, ולא רק בשביל לארגן מסיבת פרידה מוצלחת. ככל שלבן אדם ספציפי יהיה תמחור, נקרא לזה ככה, על מה הסיכון שלו להחלות למחלות, או שנוכל להגיד מתי יהיה איזשהו פרק, נקרא המוות, כן, לנבות, בצורה יותר מדויקת, מן הסתם התמחור שלו ישתנה, ונוכל לגבות ממנו ריסקים יותר ברמה אישית, יותר פרטיים, אישיים, נקרא לזה ככה. גם בביטוחי בריאות או נסיעות, מסמך כזה יכול להוכיח שהמצב הבריאותי שלנו מאפשר לשלם פחות, אולי דווקא יותר, אם אנחנו נמצאים בסיכון. עקרוני, בן אדם שהוא דווקא יודע שיש לו איזשהו סיכון מסוים, יכול להיות שהוא בכלל לא ירצה להיבדק. ואז יהיה לנו בדיקות רק על אנשים שהם, נקרא לזה ככה, בריאים, או שיש להם היסטוריה משפחתית עם מחלות, או נקרא לזה תוחלת חיים ארוכה. ואולי הנקודה הכי חשובה היא שהבדיקה הזאת יכולה לעזור לנו לגלות את סיבת המוות הצפויה, ואז לטפל בה ולדחות את הקץ. שיום שפולתי בקלקה, כבר שו שמנרי היא בריטו סיכורטוולי, הרקומן בלוטריסטינגי ושפרמריס, הרקרי בלוטפיטו, þá vonust við til að geta gert eitthvað í því. Í þessu tilfelli erum við með miklu starra net til að leita veikleikum. Og ég vona okkur tætist að finna einhvers konar, eða heilbriðiskerfinu tætist að finna einhvers konar aðferði til að takast af við þeim. ולמרות היתרונות, ימצאו רבים שיוותרו על התענוג המפוקפק שמציעה החברה האיסלנדית. בהם, אפילו מי שעומד בראשה. Ég hef engan að búa því að sláta mælt mér. Hvers vegna ekki? Bara vegna þess að ég vil eftir þurfa að breyta listin mínu mikið. עד כאן משחקי הכיס לערב, תודה רבה שבחרתם לצפות בנו. כל הקטעים שלנו, על הלגו, על בדיקת הדם הזו, הכל הכל, מופיע בעמוד הפייסבוק שלנו, כאן כלכלי, וגם בערוץ היוטיוב של כאן חדשות. מיד אחרינו בחדשות הערב, החובה לעטות מסכות במקומות סגורים בתוקף כבר שבוע, אבל אכיפה אין כמעט בשום מקום. כתבנו משה שטיינמץ יביא הערב את התיעודים. וגם, הפרק השני בסדרת הכתבות שלנו מעורבות. ערן זינגר ורועי אטינגר חוזרים ללוד, אחרי המהומות בזמן מבצע שומר החומות. הפסקה קצרה ומיד אחריה, חדשות הערב.